אליעזר מלמד אותנו איך לחיות. אליעזר מלמד אותנו מה זה בן אדם שמסוגל לתת מעצמו, להיות גדול. איך אני בוחר נערה לבית אברהם אבינו? אומר רשי, מה בדק אותה במעשר חסד? אז מה זה? אמא, הוא נתן לה את הצמידים עוד לפני ששאל אותה, למה? אם היא עושה חסד, זהו. זה בן אדם שמתעלה מעל קטנות, זה אישה גדולה. זו אישה גדולה, היא מתאימה לבית של אנשים גדולים. אברהם אבינו הוא אדם גדול, יצחק הוא אדם גדול וענק, פשט צווארו על המזבח. אין לי מעצמי כלום, אני אוכל לתת את כולי. היא מוכנה לתת גם את כולה. שתה אדוני וגם לי ונגמליך אשאב. רבותיי, אתם יודעים איזה כוח נתינה היה לרבקה? וואלה, ילדה בת 3, מגיע בן אדם עם 10 עבדים, 10 גמלים. אפשר לקבל לשתות? למה אתה נכה? בנה, אתה נראה לי דווקא שור. אליעזר היה גדול, היא קטנה. למה לא, אדוני, בבקשה? היא משקה אותו. וגם לגמליך יש אב. חבר'ה, גמל לא שותה רביעית. הוא לא מברך על זה ברכה האחרונה, אפילו ברכה ראשונה הוא לא מברך, כי זה לא נכנס. גמל שותה, אם הוא חד דבשתי, זכית. דו דבשתי, זה סמי טריילר פול, זה דאבל. חבר'ה, זה שותה, לא שותה בשביל עכשיו, זה ספינת מדבר, הוא ממלא את המחלים. הוא שותה 100 ליטר, 120 ליטר, ממלא את המחל. אתם יודעים מה זה ללכת? זה לא לפתוח ברז, קח את הצינור, שם לו בפה. זה לרדת לשאוב ועוד פעם לבוא. לרדת לשאוב ועוד פעם לבוא. וזה לא גמל אחד, זה 10 גמלים. אתם יודעים כמה זה? עד עם כאילו לשתות. אני לא אשקיע אותם סתם שהיא להרוות אותם. עד שיגמרו לשתות, שימלאו את כל המחלים. רבותיי, זו ילדה שמסתכלת על עצמה, מעניין אותה מעצמה. מה את פריירית? תגידי לי, הוא בא, הוא נחש, שיטפל בעצמו. מי שאוהב חסד לא מחפש להיפטר ממנו, הוא שמח שהוא נופל לחלקו והוא לא שואל למה. בדיוק כמו אדם שימצא 100,000 דולר רצפה, הוא מתחיל לאסוף אותם. אחד אחרי השני, מה הוא ברוח? אחד אומר לו, תגיד לי, מה אתה מפגר? מה אתה, יש לך כוח להתכופף בשבילהם? עזוב אותם. זה, תראה אותו, מה זה? לא שותה, לא אוכל, לא נושם. רק בכל כוחו. הוא לא אף אחד לשם. הוא רצה, הרוח, הלקחת אותו, הוא רודף אחריה. רגע! רגע! הנה, מה, אתה רוצה לברוח לי? אני אראה לך מה זה, מה אתה בורח? לא יודע כמה זמן אני מחכה לך? אין מצב, לא ילך. מי שמבין בערך של נתינה, בערך של חסד, לא עושה חשבונות למה לא לעשות, אלא מחפש למה כן לעשות. זו רבקה, זה אנשים גדולים רבותיי. עפרון לא מבין מה זה נתינה. עפרון יודע מה זה לקחת. ביני וביניך, כבר מדברים עסקים, בין האנשים, 1,000, 2,000, 5,000, דיבורים כמו חול, אין מה לאכול. תכלס, משות דרך רבותיי, זו המציאות של הנתינה שלך, מה אתה מסוגל לעשות עם עצמך? איך אומר הגאון מווילנה? עפרון גם היה חכמולוג, הוא רואה תלמיד חכם. אתם מכירים את אלה שרואים תלמידי חכמים מתחילים להראות את הידע שלהם בתורה? הם מתים, הוא שוכל אל שבת, אוכל שריבשים, עכשיו הוא מתחיל להגיד לך פסוקים. תגיד, יש לי שאלה, אתה יודע את הפשט ב... יום אחד נכנסתי לחנות נעליים. ברמת גן. אני הלך ברמת גן, שם לא הלכתי, לא עם המעי, לא עם כל... הוא בן אדם, אני אומר לו, נעלה. סלח לי, יש לי שאלה. אמרתי לו, כן. אמר לי, זו שאלה, שאלתי את כל הדתיים, אף אחד לא ענה לי. טוב, כל הדתיים, מעניין איך כל הדתיים עברו דרכך. אני רואה את כל הנעליים שלו, הוא שם כבר על כל הדתיים בעולם. כל הדתיים, דבילי, הוא שאל שתי אנשים, זה כל הדתיים. זה... ככה זה בדרך כלל. אולי הוא שאל אפילו אחד, יכול להיות שגם לא שאל אף אחד, אבל לא משנה. קודם כל צריך לשמוע את זה בומבסטי. תגיד לי, איך זה יכול להיות שכתוב ביחזקאל, כתוב שמה, שהכהנים לא יאכלו נבלה וטרפה. מה? כהנים אסור להם לאכול נבלה וטרפה? לעם ישראל מותר? הוא מבסוט מהצנרות, הוא חייך, יעני, זה מצב שהוא יודע לענות לי. אמרתי לו, זו שאלה שהגמרא שואלת. וכן, מה יונה? אמרתי לו, הגמרא עונה, שהיה ואמינה לומר של הכהנים יהיה מותר לאכול טרפה ונבלה, כי בבית המקדש הייתה מליקה, ומליקה מחוץ למקדש זה טרפה ונבלה, לכן התורה מזהירה, הלו כהן, אל תחשוב שמכיוון שבית המקדש מותר חלות או לאכול חטאת העוף, כי זה מלוק, מותר גם בחוץ. וואלה, אתה הראשון שענה לי! איזה גדול אתה! ובלי כיפה.
בלי כלום, לא שובר שבת, לא כלום. מה אתה שואל שאלות עכשיו? תגיד לי, מה אתה בא להציג את המצפון שלך? למה אתה לא ולהראות לי שאתה יודע תורה? מה אחרת הזה? תגידו את האמת, רבותיי, מה הבלבול מוח הזה? להראות לי שאתה גם משלנו? אתה גם ככה משלנו, אתה יהודי, אתה לא יכול להסתיר את זה. אבל למה אתה מורח את עצמך בשקרים? זה שאתה יודע איזה גמרה שמישהו סיפר לך, זה עושה אותך עכשיו לאדם גדול? זה עושה אותך לאפס, מאופס, כי אתה גם יודע תורה ואתה גם לא מקיים אותה. זה עוד יותר אפס. למה? אני יודע, כן, אני, הם לא יודעים. מה אתה יודע מהחיים שלך? מה אתה מבין? אם אתה מבין כל כך הרבה איך אתה לא מקיים את מה שאתה יודע. אותה ילדת, תורה, זה דבר גדול. אבל כל שחוכמתו מרובה ממעשיו, אין חוכמתו מתקיימת. כל שמעשיו מרובים מחוכמתו, לא מדבר הרבה, לא הרבה חוכמה רק. מה יעשה? מה ביד שלך? לדבר הרבה? אז עפרון ידע לדבר יפה. בני ובנך מהי ואת מתך כבו. אתם יודעים, הגאון מווילנה אומר, אשרי מי שבא לכאן ותלמודו בידו. שואל הגאון מווילנה, מה זה תלמודו בידו? מה הוא בא עם גמרה? קוברים אותו עם גמרה בסגולה? מה זה? אומר הגאון מווילנה ותלמודו בידו. אשרי מי שבא לכאן לעולם הבא ותלמודו בידו. התלמוד שהוא למד עבר לו לידיים, וזה הפך למעשה. הוא לא רק למד בשיעור ויצא החוצה וזה עף, הוא הלך עם זה הביתה והוא מימש את הדברים. זה נקרא תלמודו בידו. זה עבר למעשה, הלכה למעשה. לא דיבורים.